היום אנחנו נתחיל ללמוד מספר שנקרא פרי חכם, מאמרים של הרב אשלג, בעל הסולם, מאמרים בנושאי דת וקבלה ומחשבת ישראל. יש פה מאמרים מאוד עמוקים, ואני רוצה שנתחיל ללמוד את המאמר שנקרא תורת הקבלה ומהותה. נתחיל ללמוד ככה במילים שלו, איך הוא מסדר את הדברים בצורה כמה שיותר פשוטה שאפשר להבין וללמוד, ונפתח את זה קצת. אני נתחיל לקרוא. מהי חוכמת הקבלה? חוכמת הקבלה בכללה היא עניין של התגלות אלוקית, מסודר בדרכיו בכל בחינותיו, ממה שנתגלה בעולמות וממה שעתיד להתגלות, ובכל האופנים שאך אפשר לפעמים להיגלות בעולמות עד סוף כל הדורות. זאת אומרת, חוכמת הקבלה מסבירה לנו איך האור האלוקי מתגלה ברבדים שונים, בשלבים שונים, בזמנים שונים. איך זה יתגלה ואיך זה ימשיך להתגלות ואיך זה בתוכנו. את כל הרבדים של התגלות אלוקית. מה שהוא יסביר בהמשך, וזה מושגים בסיסיים בקבלה, זה 10 הספירות, או עץ החיים, על פי הארי. בעצם מה שהרב אשלג כותב, הוא לוקח מהכתבים של הארי, שהוריד עוד מהזוהר, וכל אחד ניסה להציג ולהביא את הקבלה בצורה כמה שיותר עמוקה מצד אחד, וגם כמה שיותר מובנת ומקובלת, שאפשר יהיה להמשיך לקבל אותה. כן, אז 10 הספירות, בעצם המושג של 10 הספירות זה 10 מדרגות, או 10 שלבים, או 10 ריכוזים שונים של האור, עד לריכוז הכי גדול שלו, במקומות הכי נמוכים, שם הוא יכול להגיע הכי הרבה אור. ובעצם יש שני מושגים עיקריים. יש מושג אחד שזה האורות, האור וכמה אור יש בכל רובד אצלנו בגוף, ויש כלים. יש לנו כלים שונים, שיש כלים שיכולים לקבל מעט אור, ויש כלים שיכולים לקבל יותר אור. בגדול זה היפוך. ככל שהכלים הם גבוהים יותר, הם יכולים לקבל פחות אור. ככל שהם נמוכים יותר, ככל שהם כאילו שפלים יותר, נחותים יותר, הם יכולים לקבל יותר אור. כן, זה היפוך אורות וכלים. יש יותר אורות למעלה בגדול, האורות הם יותר זקים ככל שהם יותר עליונים, והם כאילו פחות זקים למטה, אבל הם יכולים להיות יותר, בכמות יותר גדולה. ככל שהם בכלים נמוכים יותר, אז כלים נמוכים יותר הם פשוט יותר פתוחים לאור, הם יותר חסרים. ככל שכלי הוא נמוך יותר הוא יותר חסר. ככל שהאדם ענב יותר, אז הוא כאילו ביחס לעולם הוא כאילו שום דבר, אבל ביחס לאור הוא כלי נהדר, פתוח לגמרי, הוא שום דבר מבחינת העולם, מבחינת המציאות הגשמית, אבל הוא כלי אדיר לקבלת האור. אז הוא ממשיך ומדבר על תכלית הבריאה. זה ככה בכמה מילים ראשונות, ועכשיו הוא מתחיל לפתח.
זה לא אומר לנו הרבה, שזה התגלות אלוקית וכל מה שהתגלה ועתיד להתגלות, אוקיי, אבל מה זה ההתגלויות האלה? לאט לאט מפרטים, והספרים מפרטים, ויש הרבה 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 פירוט, ולומדים את זה לאט לאט. מפנימים את זה לאט לאט, אין כמו לאט לאט. לאט לאט, החוכמה היא לאט לאט. מהר מהר זה דווקא מסלק את החוכמה. המהירות היא לא בחוכמה. אז צריך לשבת ולהגות וללמוד לאט לאט ולהמשיך. אז מה הוא כותב על תכלית הבריאה? מתוך שאין לך פועל בלי תכלית של מה, אף אחד לא פועל בלי שהוא פועל למשהו. אם כן ודאי שהיה לו להשם יתברך תכלית בבריאה שלפנינו. זה מובן. ומתוך שהחשוב ביותר בכל המציאות רב הגוונית הזו היא ההרגש המוקנה למין בעלי החיים. בסדר? שכל פרט שבו בבעלי החיים מרגיש את מציאותו עצמו. הוא חווה את עצמו. ומתוך שהחשוב שבהרגשות הוא הרגש השכלי המוקנה רק לאדם, שעל ידו הוא מרגיש גם כל מה שבזולתו. זאת אומרת, בעלי חיים מרגישים. זה אתה דבר על אותו עיקרון שאדם לא עושה שום דבר בלי תכלית, נכון. בגלל שהקדוש ברוך הוא עשה משהו. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא לא יעשה את זה עם תכלית, אז גם אנחנו לא היה לנו את הרצון הזה לתכלית כלשהי. לעשות משהו בתכלית, כן. כן. אז על ידי הרגש השכלי המוקנה רק לאדם, על ידו הוא מרגיש גם כל מה שבזולתו, ממאכוביו ונחמותיו. אם כן ודאי שאם נמצא לבורא תכלית בבריאה הזאת, הנה נושא תכלית זו הוא האדם. אוקיי? התכלית זה האדם, ועליו נאמר כל פעל השם למענהו. זאת אומרת, הכל, ככה החכמים אומרים, הכל נברא בשביל האדם, בואו נראה למה. למה נברא הכל בשביל האדם? מה כל הבריאה הזאת הגדולה? אי אפשר לבנות לו איזה חצר ובית וזהו, מספיק? למה? וכל כך הרבה בריות וכל כך הרבה דברים וכל כך הרבה מלאכים עולמות ומה לא. ועדיין יש להבין לשם איזה צורך ערך השם יתברך את כל הכבודה הזאת. למה? אז הוא אומר, אלא הוא כדי להעלותו למדרגה יותר נכבדה וחשובה, להעלות את האדם, שירגיש את אלוקיו. כמו ההרגשה האנושית שכבר מוקנית לו. כמו שיש לנו מרגיש את השני. כן, כמו שיש לנו יכולת להרגיש אחד את השני, אז להרגיש את מה שאנחנו קוראים לו קדוש ברוך הוא, אור אין סוף, שירגיש את אלוקיו. שירגיש את הבורא. לא שהוא יודע מה זה הבורא, אבל שירגיש את הבורא. וכמו שיודע ומרגיש את רצונותיו של חברו, כך ישכיל בדרכי השם יתברך וכו'. זאת אומרת שיהיה לנו בעצם קשר עם השמיים כמו שיש לנו קשר בארץ. שנבין שאנחנו לא סתם נמצאים פה ולא רק בשביל מערכות יחסים, ואם לא נראה לנו אז אנחנו הולכים או עושים, אוקיי, מה זה משנה, נעשה ככה או אחרת. שיש גם
איזושהי מחויבות עליונה, איזושהי מחויבות להרגיש, לחוות. להרגיש זה כבר להשתוות בעצם, לא? זה כמעט כן. להשתוות. כן, נכון. ברגע שאתה מרגיש, אתה יכול להיות אחד עם מישהו. מרגיש, כן, מרגיש אחדות. נכון. כמו שכתוב אצל משה רבנו, בעניין הזה, משה רבנו עליו השלום, ודיבר השם אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו. כמו שמדבר איש אל רעהו. ומה אומר? וכל אדם יכול להיות כמשה רבנו, כמשה רבנו, כנודע. אוקיי, כל אחד יכול להיות כמשה רבנו. זה דבר מאוד גדול. כל אחד יכול להיות, אבל זאת המטרה בעצם? זה התכלית שהקדוש ברוך הוא מציב לנו? כן, זה מה שהוא אומר, שנהיה, כן, שנוכל לדבר אליו פנים אל פנים. כן, הוא יפתח את זה עוד, אבל בעצם התכלית של הבריאה זה האדם, ותכלית כל הבריאה של כל המציאות, כדי שהאדם יוכל לעלות ממדרגה למדרגה. ולהכיר את הבורא, ואז להשתוות אליו. להשתוות אליו. כי אני מזכיר מדי פעם, וכמעט כל פעם, את הרעיון הזה שלפני הבריאה הייתה בנו חוויה של הכלה מלאה של הכל, של שפע אינסופי, של כלים מלאים באור. והירידה לעולם הזה כדי לעלות שוב למדרגה שנוכל לא רק לקבל את כל השפע מהבורא, להיות מלאים בו, אלא שנוכל להרגיש כמו הבורא. נותנים, לבחור ולהרגיש שאנחנו יכולים לתת את האור. לא רק להיות מלאים בו, וחוויה מדהימה. אז כל אדם יכול להיות כמשה רבנו. צריך להתבונן בזה, רק בעניין הזה, שכל אחד יכול להיות כמשה רבנו. זה דבר מאוד גדול. להיות הענב באדם, ולהיות אדם עם עוצמה כזאת גדולה, שיכול להיות בהתגלות. ממש לראות את דבר השם פנים אל פנים. ובלי ספק, כלל וכלל, לכל מי שמסתכל על ההתפתחות שבבריאה שלפנינו, יבין ויתברר לו העונג הגדול של הפועל, של הבורא, אשר פעולתו הולכת ומתפתחת. שיש לו עונג גדול שהוא רואה שאנחנו מתפתחים. עד שנקנה לו ההרגשה הנפלאה הזו, זאת אומרת האדם, שהוא הולך ומתפתח, עד שמקבל את ההרגשה הנפלאה הזו, שיוכל לדבר ולהתעסק עם אלוקיו, כאשר ידבר איש אל רעהו. אז רבי נחמן כותב את זה בפשטות. אתה צריך כל יום לדבר אליו. כל יום לדבר אליו. כל יום למצוא לך שעה, למצוא לך זמן, ללכת החוצה. הוא כותב במקום שבני אדם לא הולכים בו, שיש שקט, ללכת להתבודד, לצאת החוצה ופשוט לשפוך את הלב. כמו שאתה שופך, זה בדיוק מה שהוא אומר פה, לשפוך את הלב, כמו שאתה מדבר לאדם או לחבר או לחברה ופורק את כל מה שיש לך על הלב, אז ככה לדבר איתו. זה נראה לי אחד הדברים הקשים. למי אני מדבר? אני לא רואה אותו, אני לא מרגיש אותו באמת, אבל להגיע למדרגה כזאת זה מאוד גבוה. כן, צריך לזכות לזה. מה שבטוח, לפי איך שהוא כתב את זה, אז הוא חווה את זה מאוד. כן. מאוד קרוב. כן. זה. כן. כן, אז לדבר. תראו
הוא מדבר הרבה על העניין של הדיבור. אפשר יהיה לדבר, לתקשר עם הבורא. כי הדיבור הוא אמצעי מאוד חשוב שמעלה או מוריד. הוא בעצם מאוד קשור לגרון שדיברנו על הדעת. והדיבור עם השם זה יכול להעלות אותנו. דיבור ארצי גם יכול להעלות אותנו, אבל יכול גם להוריד אותנו. הדיבור מעלה ומוריד כי הוא המלכות של הראש. כאילו הספירה התחתונה של הראש. ממנו כל השפע של הראש יורד למטה להשפיע, או יורד למטה סתם לחיים ומוות ביד הלשון. אז אפשר גם סתם לזרוק, לבזבז ולפגוע על ידי הדיבור, ואפשר לרומם כל אדם על ידי הדיבור. אפשר לדבר אל הלב, ורק על ידי הדיבור לרומם כבר אחד את השני, ולדבר עם השם בכלל זה תענוג גדול. תענוג גדול שעושה נחת רוח, גם לנו וגם לו. גם לו, אפילו שאנחנו לא רואים, לא לגמרי חווים, אבל כדאי לתרגל את זה. כן, אז אוקיי, אז פה נגמר הקטע של תכלית הבריאה, שהוא די קצר יחסית. אז אני רוצה להמשיך את העניין של תכלית הבריאה ולפתוח בספר אור הבהיר, שזה ספר כמו מילון קבלה כזה שהרב אשלה כתב לפי מושגים. אז יש מושג, תכלית הבריאה. פשוט אם רוצים לבדוק פה איזשהו מושג, אז יש פה את כל המושגים. יצירה, כ"ב אותיות, כתר, חוכמה, מזל וכן הלאה. ואנחנו נסתכל בתכלית הבריאה. זה תכלית הבריאה. בואו נפתח קצת, נרחיב קצת. אז איך הוא כותב פה על תכלית הבריאה? הוא אומר, אף על פי שאנו מבינים בהשם יתברך בבחינת אין סוף ואין תכלית, הרי זה בבחינת עצמותו יתברך. העצמות שלו, העצם שלו, זה משהו אינסופי, שאין לנו תפיסה בו. אנחנו מנסים להבין שזה המהות של הבורא. איזה אור אינסופי, כוח אדיר אינסופי. אכן, בפעולותיו והערותיו, אנו אומרים שתכלית הבריאה היא להנות לנבראיו. תכלית הבריאה, שהבריות ייהנו, להנות לנבראיו, להשפיע שפע ואור והנאה לנבראים. והגם שהוא מושג קשה מאוד להתבונן, כן, הוא יודע, כן, איך להתבונן, איך יוצא בחינת תכלית מבלי תכלית, כי אתה רואה יש איזה אור אין סוף, וממנו פתאום יוצא משהו שהוא סופי, שיש לו תכלית, כי התפיסה הרוחנית הרווחת היא שאין סוף, אין תכלית, יש הוויה אינסופית, ואנחנו גם אין סופיות, אין תכלית, אין איזה משהו להגיע אליו. איך יוצא
בחינת תכלית מבלי תכלית, ששני הפכים המה. זה אומר שהוא כבר ביאר את זה קודם, אבל צריך פה התעמקות. אז הוא אומר שתכלית הבריאה זה לענות לנבראיו. עכשיו אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו, כל אחד. עד כמה אנחנו יודעים ליהנות, ומה זה הנאה בכלל. מה זה הנאה, עד כמה אנחנו יודעים ליהנות, עד כמה אנחנו מקיימים את תכלית הבריאה, ליהנות לנבראיו. אם הוא רצה שאנחנו נהנה, לא שנסבול. הוא רצה שנהנה, שנחיה בשמחה, בהתלהבות, בטוב. זה בדיוק הנקודה של הבחירה בעצם. כי בגלל שיש אין סוף, אז יש את המקום הזה לבחור. להרחיב את האין סוף הזה. נכון. וליהנות. נכון, זה גם נוגע במקום של הבחירה. יש לך בחירה. התכלית היא שאתה יכול ליהנות. ואפילו לא רק אתה יכול, מצווה עליך ליהנות. נבראת פה בשביל ליהנות. בשביל להיות מלא בשפע, להיות מלא באור, להיות בתחושה טובה. והרבה פעמים אתה לא. הרבה פעמים אנחנו לא. הרבה פעמים אנחנו לא שם. אז צריך להתבונן ולראות איך בעצם המשימה הלא קלה שלנו זה לגלות את ההנאה האמיתית ואיך לשמור על רצף של הנאה אמיתית. וקודם דיברנו על זה שבאנו ומה שרצינו ושכחנו זה שרצינו להיות כמו הבורא. רצינו להיות באחדות עם הבורא ואז להיות משפיעים. שבעצם זה מה שגורם לכלי שלנו כל הזמן להתמלא בעוד ולהרגיש איזו זרימה של הנאה אינסופית. ואז להיות בהשפעה, בקבלה והשפעה כל הזמן. בכלי שזורם, כלי שפתוח וזורם. ההנאה הזאת זה בעצם לא הנאות דווקא חומריות, זה יותר דרך הלימוד. זאת אומרת, ככל שנלמד יותר ונחכים יותר, אז ההנאה תגדל. נכון? כן, גם ברור שככל שיהיה לנו יותר דעת, שנבין איך הבריאה מתקיימת ולמה היא מתקיימת ומה התפקיד שלנו בתוך הבריאה, אז נוכל יותר ליהנות. אבל הכלי שלנו להנאה זה הכלים החומריים, כי אנחנו בתוך החומר. אז איך, בשפת הקבלה זה איך להמשיך, או להמשיך כאילו להוריד אור לתוך המציאות דרכנו. כי אנחנו בעצם האדם שנברא, שהוא נאמר פה שהוא התכלית. אז התכלית שלו זה גם לעלות ממדרגה למדרגה, כי הוא נשמה, כלי נשמתי מאוד גבוה, אבל הוא הורד בבריאה למקום מאוד נמוך, שנחווה מאוד נמוך. אז התפקיד שלו זה גם לרומם את עצמו, לא להשאיר את עצמו ברבדים הנמוכים. הוא יכול לגדול בגוף מאוד, אבל להישאר ברבדים הנמוכים. התפקיד שלו זה להעלות עצמו בסוג של ספירלה כזאת, שלפעמים נחוות כירידה, לפעמים נחוות כעלייה, אבל אם יש לימוד בכל סיבוב כזה, בעלייה וירידה, כמו במעגל שלם של השנה, אם יש שם לימוד, אם יש שם התפתחות פנימית, אם יש שם הבנה, דעת שהולכת וגדלה, אז זה סימן שיש התפתחות.
זה סימן שיש גדילה, וזה עושה נחת רוח. בעצם זה שאנחנו יושבים ולומדים ומרגישים שמשהו גדל בתוכנו ומתפתח, זה עושה נחת רוח. לכן חכמים, צדיקים, רבנים, מקפידים על סדרים של לימוד שיהיו קבועים ולא זזים מזה כמה שאפשר, לא זזים, כי זה עושה נחת רוח, זה שינוי בעולמות. כי ברגע שאנחנו זזים, אז הבריאה חייבת לזוז. ברגע שאחד זז, אז כל מה שמסביבו צריך לזוז. זה בעצם... בלית ברירה. ואם אני לא זז פה, אז האוויר לא זז ושום דבר לא זז. אבל ברגע שאני מחליט לגדול, אז מי שמסביבי גם כן חייב לזוז מקום. בעצם הקביעות של ההתמדה הזאת היא בעצם הליכה קדימה. זאת אומרת, אפילו שזה כביכול לקבוע זמנים ולהיות, זה מה שעושה דווקא את הסדר, את ההתקדמות. הקביעות הזאת הליכה באופן קבוע, נכון, זה כאילו, נכון, למה הקבוע הוא עושה שינוי? כי זה כמו שאני רוצה לחרות איזה משהו, כן, נגיד בעץ. אז אני מתחיל, נגיד, רק לסמן, כותב את זה על העץ. כן, זה יכול להימחק באיזשהו שלב, אבל אם אני חורט וחורט וחורט עוד פעם ועוד פעם ומעמיק, בסוף זה כבר נחרט על העץ, כבר נגיד שם השם, כן? אבל נחרט, אותו דבר. אם אני לומד ולומד וחוזר ומשנן ועוד פעם ועוד פעם, פתאום לא שמתי לב, הטלתי ספק והיו לי התנגדויות וחשבתי שאני מבין ואחרי זה חשבתי שאני לא מבין. אבל מעצם ההתעסקות בחוכמה, זה לאט לאט הולך ונחרט בתוכי, בלי שאני שם לב בכל רגע איך זה קורה. נכון, זו הערה נכונה. עכשיו הוא ממשיך ואומר, באור הבהיר, ההשפעה הוא התכלית. עכשיו הוא מפרש. אכן ההמונים אומרים שאין תכלית גם במציאות, אבל דבריהם אך לעצמם. כלומר, לאגואיזם שלהם ודאי אין תכלית. לאגואיזם. אפשר לחזור על המשפט? לחזור. אכן ההמונים אומרים שאין תכלית במציאות, אבל דבריהם אך לעצמם, כלומר לאגואיזם שלהם. לאגואיזם שלהם, כן, לאגואיזם שלהם ודאי אין תכלית. כי כל התכלית האמור בדברי חז"ל, בבחינת להנות לנבראיו, אין הפירוש במידות הכלי קבלה שבהנבראים, להיותם מצומצמים מאוד, אפילו לפי הבנה שלנו, ואין צריך לומר לפי הבורא יתברך, שהכלים הם מאוד מצומצמים. אתה חושב על הבורא, מה זה כל אחד מאיתנו? על מה אתם מדברים פה? וכל הפועל, הרי הוא פועל ממידותיו עצמו. כי אדרבה, עניין להנות לנבראיו במידה הסופית, לא יצויר אלא רק בכלי השפעה שאין להם סוף וגבול. למה? כי אם יש בורא שיש לו אין סוף של אור, וכל מה שהוא רוצה זה להנות לנבראיו, זאת אומרת לתת את האין סוף של אור שלו לנבראים, אז בעצם התכלית הבריאה יכולה להתקיים רק אם לנו יהיה כלי אינסופי לקבלה של האור. ואם אנחנו מצומצמים באיזה כלי קטן, אז אי אפשר להבין, אי אפשר לתפוס ואי אפשר לקיים את תכלית הבריאה. אז אם אנחנו בכלים מצומצמים, מה שהוא אומר פה, אנחנו רחוקים מלקיים את תכלית הבריאה.
וזה לענות לנבראיו במידה הסופית לא יצויר אלא רק בכלי השפעה שאין להם סוף וגבול ואין שום סביעה נוהג בהם שיהיה מכבין את התענוג, שיהיה כלי כזה שלא תהיה איזו הגבלה לתענוג, שהתענוג כזה אינסופי. וזה סוד הדבר, כל הנקרא בשמי ולכבודי, בראתיו, יצרתיו, אף עשיתיו. שזה בריאה, יצירה, עשייה. בראתיו, יצרתיו, עשיתיו. וכן אומר, כן. שלום. שלום. ערב טוב. ערב טוב. סליחה על האיחור. מה נשמע? שב. וכן אומר, כל פעל השם למענהו. כל פעל השם למענהו. אז בעצם מה שהוא אומר לנו פה, אין לכם שום אפשרות לקיים את תכלית הבריאה עם כלים קטנים, ארציים, מצומצמים. כדי לקיים את תכלית הבריאה, אתם קודם כל צריכים להבין שתכלית הבריאה יוצאת ממקור אינסופי של אור, שזה הבורא שהוא מקור לאור אינסופי, והרצון שלו הוא להנות לנבראיו, שאמרנו שזה תכלית הבריאה, להנות לנבראיו. אם ככה, כדי שאנחנו נקיים את תכלית הבריאה, להנות לנבראיו, אנחנו צריכים להגדיל ולהגדיל ולהרחיב את הכלי שלנו. וואו, ולהסכים לקבל שפע גדול. ולהתעורר מה שקוראים בקבלה, להתעורר ממצב הקטנות שלנו. כל עוד אנחנו לא מתרחבים וחווים שפע גדול של אור שהולך וגדל ונפתח, אז זה נקרא שאנחנו בקטנות. בקטנות יש מושג בקבלה שנקרא קטנות וגדלות, שזה גם קשור לדעת ולמוח ולשכל, לתפיסה. בעיקר זה קטנות מוחין וגדלות מוחין. כשאדם נפתח להבנות הגדולות של מה שקורה פה במציאות, אז נקרא גדלות מוחין. כשאדם מצומצם בתוך מה שנקרא הסתר פנים, שהבורא, מציאות הבורא ותכלית הבריאה נסתרת ממנו, אז זה נקרא קטנות. קטנות מוחין. המוחין קטנים הם לא קשורים לפוטנציאל שלהם. ברור שלכל נשמה יש פוטנציאל גדול, וברגע שיש הסתר פנים, שזה כתוב, זה קורה בהרבה שלבים בהיסטוריה, אבל זה כתוב גם על הדור שלנו, שיש הרבה הסתר פנים, שאנשים מסתובבים והמציאות של הבורא נסתרת מהם, לא מבינים שיש פה איזה משהו גדול יותר, עצום, מדהים ופוטנציאל גדול יותר. עכשיו, גם אנחנו, כל אחד מאיתנו, זה כל אחד בשלב אחר של להיפתח לדבר הזה, ויש כל מיני כלים להיפתח ולהגדיל את המוחין שלנו, להסתכל על זה במושגים אחרים קצת בקבלה, זה נקרא אור מקיף ואור פנימי.
לאדם יש מרגע שהוא נולד, בעולם הזה יש הילה שעוטפת אותו. לכן לפעמים שנולדת נשמה גדולה, זה מסופר, פתאום, וואו, בלידה, אז כבר כל החדר מתמלא באור. כי אותו פוטנציאל אור של אותה נשמה, היא נולדת איתו ביחד, יורד איתו ביחד. מקיף אותו, שומר עליו, איתו כל הזמן. אז ככה גם איתנו, עם כל אחד מאיתנו, עם כל נשמה, יש את כל ההילה, שזה כל פוטנציאל הידע והפנמת המציאות, מקיפה אותו, הולכת איתו כל הזמן. זה נקרא אור מקיף. ככל שהאדם יותר בקשר עם האור הזה ומבין אותו וקיבל אותו לתוכו, אז זה נקרא אור פנימי. אז האור המקיף הופך להיות אור פנימי. ככל שלאדם יש יותר אור פנימי, יש לו יותר נחת רוח, או יותר תחושה של רגיעה מצד אחד. מצד אחד, ככל בעצם כאילו שאני ממלא את בטני, ככל שהבטן שלי יותר מלאה בידיעה, בהכרה, בהבנה, במוחין האלה שדיברנו עליהם, אז אני יותר, יש לי יותר שלווה, יש לי יותר נחת רוח. ובקבלה מגדירים שככל שלאדם יש יותר אור פנימי, אז ככה הוא יותר, איך להגיד? הוא פחות צריך לרוץ, פחות באי שקט, פחות רץ, פחות בתנועה. פחות בתנועה. מי שכבר יש לו כמעט הכל, אז כמעט לא צריך לזוז. כמעט עיקר התנועה שלנו היא בגלל שהכלי שלנו יתרוקן ומחפש את האור. מחפש את האור. מחפש את האור שהיה לו והלך לאיבוד. כאילו הלך לאיבוד. יש גם עוד עניין בזה, יש אחד שיכול להיות שהוא קיבל כבר אור פנימי יותר מהשני, אבל עדיין הוא מאוד באי שקט. למה? בגלל שפוטנציאל האור שלו הוא הרבה יותר גדול. אז למרות שהוא קיבל הרבה ולמד הרבה והפנים הרבה, עדיין הוא מרגיש עדיין שהוא חסר הרבה, כי יש לו פוטנציאל מאוד גדול. אז זה גם יכול להיות. אז לפעמים רואים מישהו שהוא, אתה אומר, רגע, עכשיו אם נסתכל בעולם מנקודת המבט הזאת, אז נגיד עכשיו בוא נסתכל, מישהו מאוד תזזיתי ומאוד רץ כל הזמן, אז הוא יותר חסר, יותר פחות קיבל מהאור הפנימי שלו. אבל זה גם יכול להיות שהוא כבר למד הרבה וקיבל הרבה, אבל הפוטנציאל שלו הוא עצום. בעצם בשיר השירים מסופר הרבה במשל על הדבר הזה, על החיפוש הזה של הנשמה, את האור שחסר לה, את הקשר הזה החזק למקור שלה. כן, זה חיפוש שיכול לגרום לבעיות פיזיות ולחולאים. הפער הזה בין האור הפנימי לאור המקיף יכול לגרום לחולאים. למשל, אדם
אדם שיש לו פוטנציאל מאוד גדול, אבל הוא מתעלם מהפוטנציאל שלו והולך בדרך שמשאירה אותו מאוד נמוך ולא פותחת אותו לפוטנציאל שלו ולאור המקיף שלו, אז נוצר, איך אומרים? נוצר לחץ מאוד חזק מצד האור המקיף. כאילו קוראים לזה, בשיר השירים קוראים לזה קול דודי דופק. והוא מרגיש פועם לו בראש, מיגרנה, כאבי ראש חזקים. למה? כי הוא לא שם לב שדופקים לו בדלת, אומרים לו, אתה לא יכול להמשיך באותה התנהלות שהתנהלת עד עכשיו. זהו, יש לך פה, אתה צריך לעלות, אתה צריך להיפתח, אתה צריך ללמוד, אתה צריך להתקדם. כי אמרנו קודם התכלית היא שהאדם יתפתח. אז כל מיני חולאים יכולים לבוא מזה שאנחנו לא ממשיכים את ההתפתחות שלנו. אז לוחצים עלינו. נראה כאילו אנחנו סובלים, כאילו לוחצים עלינו, כאילו למה, מה עושים לי ומה קרה לי ומה זה. אבל הכל לטובתנו, הכל זה ניסיון לעורר אותנו. הרבה פעמים זה יכול להיות נפילה קשה כדי לעורר אותנו, תיפתח. לפעמים זה ממש בגיל מבוגר. עדיף שזה יהיה כמה שיותר מוקדם. ועדיף שנקשיב לקולות. נקשיב לקולות ונהיה מודעים. אז ככל שיותר מוקדם לומדים, אז יותר מוקדם מקשיבים לקולות, ויותר מוקדם מבינים שככה זה קורה. זה מה שקורה. אור מקיף ואור פנימי. כן. לרכוש דעת, עוד דעת ועוד דעת, ואז אתה מרגיש, אוקיי, אני מבין. ולפעמים ככל שאתה מבין, אז אתה גם רואה כמה עוד יש לך. אז לפעמים זה מתסכל, ולכן יש עליות וירידות במסע הזה. אבל אין לנו דרך אחרת. אז תזכרו את הרעיון הזה של אור מקיף ואור פנימי. זה עוזר להסתכל על זה ככה. אז דיברנו על זה שצריך להיפתח לאפשרות של לקבל שפע אינסופי. ובשביל זה לפתח רצון אינסופי. נסו להתבונן במושג הזה, זה התבוננות לכל החיים. מה זה רצון אינסופי? לפתח רצון אינסופי. רצון, ממש, רצון עז. כוח רצון. ברפואה הסינית זה משוייך לכליות, כוח הרצון. כוח הרצון, זה החידוש היחיד. זה החידוש היחיד שלנו שקיבלנו, שהוטמע בנו. הכוח לרצות. כוח הרצון. כוח לרצות, זה הבחירה. בעצם במילים אחרות, שמה שאמרנו להיפתח, להיות כלים, לקבל את השפע האינסופי, זה הכלי שלך, זה הרצון שלך. הכלי שלנו זה הרצון שלנו. אם אנחנו ברצון מצומצם, אז אנחנו מצמצמים את הכלי. אז הוא לא יכול לקבל הרבה. הוא לא יכול להגיע להרבה שפע. אז כל אחד צריך לבדוק את עצמו איפה הרצונות שלו. זה יכול להיות גם לפי איפה שאני נמצא כרגע. כי הרצון זה גם שווה מקום. הרצון מביא אותנו למקום שאנחנו נמצאים בו. אז אם אני אסתכל על המקום שאני נמצא בו, אז אני יכול להבין את הרצון שלי. כי מה שהביא אותי עכשיו עד לפה, למה שיש לי, למה שחסר לי, זה הרצונות שהיו לי עד עכשיו. אז להתבונן איפה אני נמצא, האם זה מספק אותי ועד כמה זה לא מספק אותי,
ולאן אני רוצה להגיע עוד. וככה להגדיל את הרצון ולהתבונן ברעיון הזה של אין סוף של רצון. מה זה הדבר הזה? אין סוף של רצון. רצון שהולך ונפתח. רצון אדיר. כן. זה כמו בעצם לרצות, כמו משה רבנו, לראות את הבורא פנים אל פנים. זה בלתי נתפס, נכון? זה קשה לתפוס את זה. כן, אז וזהו יצויר רק במידה שהנברא משפיע נחת רוח ליוצרו. מה יצויר? היכולת להיות בכלי השפעה שאין לו סוף וגבול. וזהו יצויר רק במידה שהנברא משפיע נחת רוח ליוצרו. וזהו התענוג וההנאה שנכלל בהתכלית הנקרא להנות לנבראיו. כלומר שניתן להם עניין ודרך התפתחות עד שיכולים לבוא למדרגה גבוהה כזו להשפיע נחת רוח ליוצרם. שההנאה והתענוג הזה של הנברא, ההנאה הזאת של להשפיע נחת רוח ליוצרו, הוא ממש בלתי גבול וסוף. כמו שאמרו זיכרונם לברכה, עין לא ראתה אלוקים זולתך. זה הרבה מילים, אבל בסדר. התחלתי להגיד קודם שחלק רציתי להגיד בכל אופן, שאחד הכלים לחבר אותנו עם האור המקיף שלנו, זה לימוד הקבלה. אז לפעמים אנחנו לומדים ואנחנו לא מבינים באמת. או אנחנו מבינים קצת, או לא מבינים בכלל. זה בסדר, אני הרבה פעמים לומד, שומע מושגים, ואני מבין חלק, או חלק אני חושב שאני מבין. אבל עצם ההתבוננות בזה, עצם ההתעסקות בזה, ותחשבו שזה בעצם להתעסק עם משהו שקשה לנו לתפוס אותו. אז זה פותח אותנו לבלתי נתפס, למה שאנחנו עוד לא תופסים. מדביק אותנו לשם. מדביק אותנו לשם, נכון, נכון. מעלה אותנו לשם, מושך אותנו לשם. ואז לאט לאט הכלי שלנו נפתח ורוצה להגיע לשם באמת. אם זה לנסות להסביר את זה ככה. אז בעצם הוא מסביר לנו פה מה שהוא הסביר עד עכשיו שכדי להיות באין סוף להתקרב למצב של אין סוף של הנאה, צריך להפוך את הכלי להיות כלי משפיע כמו הבורא. משפיע נחת רוח בצורה אינסופית כמו הבורא. ואז כשהכלי רוצה להשפיע נחת רוח, ולהשפיע ולתת ולחלוק ולהיות טוב, אז זה פותח אותו כל הזמן. כי אם הוא רוצה להשפיע, אז הוא חייב ממקום מסוים לקבל יכולת להשפיע, כוח להשפיע. זה לא בצורה אנוכית. צורה אנוכית זה מצד אחד אני אפתח וישב למדיטציות גדולות ואני אחווה איזה שפע רוחני מאוד גבוה ויתעלה במדרגות ויהיה מוצף באור, ואז כשאני לא יודע מה לעשות איתו, אז בדרך כלל יותר מדי אור על כלי שלא יודע מה לעשות איתו, כי הוא לא נפתח ומגדיל את עצמו ומרחיב את עצמו להשפיע, אז הוא נשבר. אז הוא יכול להישבר. הוא נשבר.
כמו שאדם רוצה לחוות איזה אקסטזה גדולה, והוא מגיע לאיזו התגלות גדולה, ואז אחרי זה הוא נשבר. כי הוא בבת אחת פתח את הכלי שלו לאור כל כך גדול שהכלי לא יכל להכיל. זה הקטע עם סמים. זה הקטע עם סמים, כן. לא רציתי להזכיר ישירות את הסמים, אבל זה יכול להיות בכל מיני צורות. סמים, אלכוהול. דברים כאלה של הנאה מיידית, בלי יגיעה. בלי יגיעה ובלי הדרגה. נכון. בלי הדרגתיות, כי האור צריך, הכלי צריך לגדול בהדרגה. ולפעמים אנחנו מבינים משהו, או מכל מיני סיבות רוצים כבר להגיע, כי יש לנו את המקום הזה בנפש של הרצו, שנקרא רצו, ברצו ושוב. רצו, אני רוצה כבר להגיע, זהו, אני לא יכול, אני חייב להגיע. ואז זה בלי מידה. כל הזמן מזכירים את העניין של המידה, שזה חייב להיות במידה. בהתעסקות רוחנית חייבים את המידה הנכונה. בכל הדברים, אבל במיוחד בהתעסקות רוחנית חייבים את המידה, כי זה יכול לשבור את הכלי. ולעשות את ההכנות, את העבודה ואת ההכנה, לאט לאט. כן, כן, כל הזמן, כן, להכין את הכלי, לזכך אותו, להגביל אותו. להגביל אותו. איפה אנחנו רואים במצוות את ככה, שנסתכל ככה בדימוי, את העניין של ההגבלה, זה בסוכה. בעצם הסוכה, המצוות סוכה, זה מצווה שמסכמת הרבה דברים בקשר של האדם עם המציאות, האדם עם העולם. ובהלכות של הסוכה כתוב שהצל, כתוב צילתה, מרובה מחמתה, אז היא כשרה. חמתה מרובה מצילתה, היא לא כשרה. זאת אומרת שהסכך של הסוכה מסמל את הקשר של האדם עם השמיים, עם הבורא. אז שם צריך להיות תמיד הדרגה, לא ללכת בבת אחת. תמיד צריך להיות קצת יותר הסתרה מגילוי. גילויים קטנים, עוד גילוי ועוד גילוי. שהשם שתחדור, אבל לא תעשה כזה חום בסוכה שכבר לא נרצה להיות שם, כן? שיהיה חם מדי. אז כך אותו דבר בחיים, שתהיה הערה ונפנים אותה, ותהיה עוד הערה ואז נפנים אותה. למשל, אני רוכש לי ספר שאני מרגיש, וואו, יש שם כל כך הרבה ידע. אז אני יכול ללמוד אותו דף אחד, מרגיש שיש פה איזה רעיון, ואני הולך איתו כמה זמן, תן לו לשקוע, מפנים אותו, ואז אני ממשיך ולומד עוד קצת, עוד רעיון, ככה בהדרגה, לומד את כל הידע ורוכש אותו. לעומת זה שלוקח את הספר ורואה, וואו, כמה ידע יש פה, ובולע אותו, ואז רוצה עוד ספר דומה, ועוד ספר, ועוד ספר, בולע, ואז זה בלי מידה, הכלי מתחיל לקבל כל כך הרבה שפע שהוא לא יודע מה לעשות איתו. וזה, אני רוצה גם להקריא לכם מפרקי אבות. בפרקי אבות כותבים את הדברים האלה בפשטות ובחוכמה. בעניין הלימוד, הלומד, כשאדם לומד, איך הוא ילמד? הלומד על מנת ללמד, כן? מספיקין לו ללמוד וללמד. בסדר? זאת אומרת, הוא מקבל מזה את היכולת ללמוד וללמד. והלומד על מנת לעשות, מספיקים לו
ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. זאת אומרת, כל דבר שלומדים, בעניין הזה של אתה לומד איזה חוכמה, אז מיד להוריד אותה למטה, מיד להוריד אותה למקום של היישום. אם אתה לומד בשביל זה, בשביל ליישם, אז בעצם אתה מקבל את הכל. שזה גם, זה סוד מאוד גדול, שאולי קצת דיברנו על זה באחד מהשיעורים הקודמים, העניין של הקשר בין החוכמה לבין עולם. זה בעצם בעולמות, הקבלה מחלקת את המציאות לעולמות, וגם את המציאות בתוך האדם. יש עולם האצילות, שזה קשור לראש, אחר כך יש בריאה, יצירה ועשייה. עשייה זה התכלית, זה הסוף, זה שאנחנו הולכים ועושים את הדבר. והאצילות זה המחשבה, זה ההתבוננות, ההסתכלות על הדברים. למטה? למטה זה עשייה. עשייה. למעלה זה האצילות, למטה זה עשייה, באמצע יש... על עולם האצילות אומרים שכולו אור. ועל עולם הבריאה כבר מתחיל להיות שם חושך. עולם הבריאה זה פחות או יותר אזור בית החזה אצלנו. שאנחנו יורדים מהראש דרך הגרון לאזור בית החזה. זה עולם הבריאה. שיש בו הרבה אור, אבל ביחס, הרבה אור, הרבה רוחניות, אבל ביחס לאצילות, ביחס לראש, הוא נחשב חושך. ומצד שני אי אפשר את זה בלי זה, לא? כן, בטח, הוא מקשר. אז יש בעצם אחד ועוד שלושה. אצילות, שהיא הפוטנציאל של הכל, וביישום יש לנו בריאה, יצירה ועשייה. ששם ככל שיורדים למטה, יש יותר חיסרון. בראש לפעמים אנחנו יכולים להרגיש, וואו, אני מבין כל כך הרבה, לא חסר לי כלום במחשבה. אבל במעשה, בגלל שאנחנו בעולם של דואליות, אז במחשבה אני יכול להרגיש, וואו, אני נהנה כל כך מהמחשבה, אבל אם אני לא מוריד את זה למעשה, אז אין קשר, אז יש פער, אז הדואליות, הכתבים רק גדלים, וזה פוטנציאל למחלה ולאי נוחות. אז מה שהתחלתי להגיד זה שהעשייה, המעשה, לעשות הדבר זה כמו להטביע חותם, להטביע את החותם העליון למטה. זה מושך דרך כל העולמות וכל הרבדים וכל הספירות עד למטה, עד לעולם העשייה, שזה התכלית. כי התכלית של העולם זה שהאור העליון יגיע עד למקומות, ימלא את כל המקומות הכי תחתונים, שהם מרגישים שהם בחושך, ואז ברגע שאור ייכנס לשם, אז מיד הוא מעלה אותם למדרגה יותר גבוהה. ואמרנו שחלק מהתכלית זה ההתפתחות, נכון? שכל המציאות הנמוכה תלך ותתפתח. טוב, אולי תשאלו שאלות. יש שאלות? או שמרוב שזה בלתי מושג, אז אין מה לשאול. אני חושבת שאני מדברת יותר מדי. אני להגיד משהו, הקשר בין חוכמה, אז ראיתי אותך. הקשר בין נכון, כי אז דיברתי על האצילות. אמרתי שהאצילות היא מקושרת לעשייה למטה, דרך הבריאה, יצירה, עשייה. והחוכמה היא קשורה לאצילות.
חוכמה היא קשורה לאצילות, שהאדם יש לו... כי היא הספירה שמתחת, לא ספירה, היא העולם שמתחת, אז היא לא, קשורה... החוכמה היא בתוך עולם האצילות. אוקיי. היא הספירה, אפשר להגיד, הכי עליונה מהספירות הנתפסות. יש עוד ספירת הכתר למעלה. ספירת הכתר היא הכי עליונה, אבל היא כמעט מציאות של קשר לבורא. הכי קרוב לקשר רוחני זך מוחלט. ואז יש לנו את החוכמה, ששם אנחנו חווים בראש את ההערות שכליות. מקבלים, אנחנו אומרים, וואו, איזה רעיון עלה לי. מה זה שעלה לי רעיון? פשוט ירד לי רעיון ממציאות עליונה יותר, העיר לי רעיון. אז זה ספירת החוכמה. ועכשיו, זה ממש התחלת ההוויה של איזשהו דבר. נגיד, אני רוצה להיות בעל עסק גדול. הכל מתחיל מהמחשבה. כן? בעל עסק גדול שישפיע על הרבה אנשים. יעסיק הרבה אנשים, שזה מאוד טוב, כן? לתת פרנסה וזה. הכל מתחיל מהמחשבה. אבל זה יכול להישאר גם במחשבה. כדי לקחת ולהוריד את הכל למטה, אני יכול לא להתעסק הרבה במחשבה. יש מחשבה מיד להוריד את זה למעשה. יש עוד השתלשלות של מדרגות ודברים, ואני חושב איך לעשות ומה, ולתכנן ולהביא. זה, אבל בסוף האדם נבחן לפי רוב המעשה, ככה כתוב. לפי רוב המעשה. אתה יכול להיות מאוד משכיל ומאוד זה, ולדבר יפה, אבל בסופו של דבר, מה עשית? כמה פעלת? כן. ומה שהתחלתי להגיד על החוכמה, החוכמה מתחברת למעשה דרך הקו האמצעי בגוף, שזה גם נקרא הבריח, זה כמו בריח כזה. שמבריח, זה גם מושג בקבלה, הבריח שמבריח מהקצה לקצה. ברגע שאתה עושה, אתה מיד מושך אור מהמקומות הכי גבוהים אל המקומות הכי נמוכים, לתוך המציאות. וממש משנה עולמות, מזיז עולמות. בגלל זה אנשים שעושים הרבה גם מקבלים המון כוח מזה, מהעשייה. כי משפיע עליהם הרבה שפע. כי הם מושכים המון אור לתוך המציאות. הם גם מוציאים אותו. אז בגלל זה יש מקום מתרוקן נכון, נכון. זה יש מקום למלא איזשהו מחדש. ערוץ, נכון, איזשהו ערוץ פתוח, צינור. נכון. כן, אז עוד קצת נמשיך על העניין הזה של ההשפעה היא התכלית, ופה עוד קצת, ואז נסיים להיום. והוא אומר, ואפשר לצייר את העניין הזה של התענוג, של עשיית הנחת רוח לבורא, במידות שלנו בעולם הזה. כמה מן התענוג לאדם, עכשיו זה בפשטות, כמה מן התענוג לאדם שעושה סעודה גדולה לאורחים חשובים מאוד. כן, אתה אומר, וואו, אני אכבד אותם, וזה, ואני אעשה להם, אתן להם, לראות אותם נהנים. לאדם שעושה סעודה לאורחים גדולים, וזהו תענוג מיוחד לכלי השפעה שבתוכיותנו. לכלי ההשפעה שבתוכיותנו. באופן שכל תכלית הבריאה במידתה הסופית, אוקיי, תזכרו את זה, כל תכלית הבריאה במידתה הסופית הוא הרחבת כלי השפעה.
להרחיב את כלי ההשפעה שלנו. כדי להרחיב את כלי ההשפעה צריך להרחיב את הרצון להשפיע. זה רצון, אז כדי להרחיב את הרצון להשפיע צריך להרחיב את הרצון לקבל שפע. לקבל שפע ולהפוך אותו להשפעה. זה בעצם ממש בסיס, יסוד מאוד משמעותי בקבלה, במיוחד בקבלת בעל הסולם. בכלל, לא, זה בכלל משהו מאוד בסיסי, אבל בקבלה מדגישים אותו יותר. לפעמים בהתעסקות עם הפשט של התורה שוכחים את הדבר הזה. עושים כבר לשם העשייה ולא לשם התכלית. כשמתעסקים עם הקבלה אז יורדים לשורשים של הדברים. למה אני עושה? למה אני עושה מצווה? למה אני עושה משהו? יש פה עניין של להרחיב את כלי ההשפעה. שיהיו לי כלי השפעה כאלה גדולים, שאני ארגיש וואו, אני ממש בורא. אז התכלית היא על מנת להשפיע? התכלית היא על מנת להשפיע. התכלית, ממש היסוד הגדול הוא להרחיב את כלי ההשפעה, להיות משפיע גדול. להיות משפיע גדול בעולם. כן? ובשביל זה אני צריך רצון גדול. אם אני ברצון מצומצם, איך אני יכול להיות משפיע גדול? ועוד קצת, בגלל שאני אוהב את הקשר הזה, זה יפה. הוא כותב פה, המתוק הוא כותב כל המטרות. המתוק הוא כותב כל המטרות. ועוד זאת צריך להבין, הוא מבאר עכשיו, ועוד זאת צריך להבין בדבר תכלית הבריאה, שמילה זו נשתבשה לגמרי בפי ההמונים. כי בעולמנו אין ביקוש התכלית אלא לדברים מרים. מה שאין כן, בדברים מתוקים, אין אדם מעיין בתכלית. למשל, כשאדם שותה שמן קיק, זה הוא כותב את זה בריצינייל, אני יודע, זה כנראה ביידיש, שמן קיק, שואל את עצמו לאיזו מטרה ותכלית עושה זאת. וכן כשמתייגע בעבודה קשה, מחויבת המטרה להגן עליו ולהעמידו ביגיעה וכאבים. מה שאין כן באוכל בשר טוב ומתוק לחך. אין פתי שישאל עניינה לאיזו מטרה הוא אוכל. כן, אם יש קושי ויגיעה וזה, האדם אומר, למה אני צריך את זה? אבל כשיש משהו טוב, אף אחד לא שואל. זה טעים, זה בסדר. אני רוצה עוד. וכן ביתר התענוגים. כי המתוק הוא חשוב לאין ערך על כל מיני מטרות. מעניין. כי כל המטרות המצוירות להאדם אינם אלא חלק גדול או קטן מן המתוק. המתיקות. זה בעצם המתיקות כמו נועם ועונג שאדם יכול להתענג על החיים. ואין לך תועלת שלא יהיה להמתיק את החיים. הבנתם? זה עמוק, זה מאוד וואו, להתבונן שבעצם אם אנחנו פועלים משהו בעולם, זה כדי להמתיק את החיים, כדי לעשות עונג או לנו או לאחרים. כי תכלית הבריאה רצה הבורא להנות לנבראיו, להמתיק לנו את החיים. וזה טבעי לנו. לכן כשאנחנו אוכלים משהו שהוא טעים ומתוק, אז אנחנו לא שואלים שאלות. אבל כשאנחנו עבדים במצרים, אז אנחנו שואלים, למה לנו העבודה הקשה הזאת? מה אנחנו צריכים? מה פתאום? כשהחיים שלנו מרים ולא מסתדרים, אז אנחנו שואלים, למה?
כי משהו בתוכנו יודע שזה לא צריך להיות ככה. זה לא אמור להיות ככה, זה לא התכלית שלנו להיות ככה. ולפי זה תבין התכלית של הבריאה במילה אחת. כי הבריאה יצאה מלפניו יתברך בשיעור נמוך ופחות מאוד. שאפילו הכלי קבלה ואגואיזם לא היה לה מתחילתה. וכדרך התפתחותו על ידי מעשים טובים מתתקנים כלי קבלה לקבל הטוב המצוי, לקבל על פי מידה קטנה של הנברא. ואחר כך יש התפתחות שנייה להפך את כלי קבלה הקטנים על כלי השפעה שאין להם קץ. באופן שכל עוד שאין אנו מקבלים את התענוגים ואנו מצויים בצער מרובה על העונג, אוקיי? כל עוד אנחנו לא מקבלים את התענוגים ואנחנו מצטערים כל הזמן בזה, יש לנו להתייגע ולתקן מעשינו ולהרחיב כלים שלנו עד שנזכה לעולם שכולו תענוג וכולו טוב. אם אנחנו רואים שאנחנו אני לא סוף, אני צריך שיהיה לי פחות זה, ולא לקבל את השפע שיש בעולם וליהנות ולהרגיש שאני גדול וראוי, ואז להפוך את זה לוואו, אני רוצה שגם אתם תהנו ובואו ותהנו זה עד שאני ארגיש שהעולם כולו טוב ויש פה מלא תענוג וזה הכל נפלא. עד כדי כך שאומרים שאדם שמביאים לפניו פרי מארץ ישראל ולא אוכל אותו, לא נהנה ממנו, אז עתיד לתת דין למה הוא לא נהנה מהדבר הזה. נתנו לו תענוג שמביאים לו, מגישים לו על מגש של כסף, אז התכלית היא להיות בעולם שכולו טוב. לשורה התחתונה, כלומר בשורה התחתונה שיובד הצער ונקבל תמיד רק תענוג וטוב בלי סוף. רק להתבונן בזה. וכשנבוא לזה הרי שבאנו על התכלית. עוד פעם. כלומר שיובד הצער ונקבל תמיד רק תענוג וטוב בלי סוף. שנראה את הטוב בכל דבר. זה אני מוסיף. וכשנבוא לזה הרי שבאנו על התכלית. זהו, יותר מזה אין לי מה להגיד. אתם יכולים לשאול אבל שאלות. כן. אז בעצם התחלנו בתורת הקבלה ומהותה מספר פרי חכם. רק בדף הראשון הגענו לתכלית הבריאה, ואז קפצנו לאור הבהיר ופתחנו יותר על תכלית הבריאה. ואחר כך בשיעורים הבאים נמשיך בפירוט הנוסף של תורת הקבלה ומהותה מעבר לתכלית. אז נראה לי ההתבוננות לשבוע הקרוב צריכה לראות איפה אנחנו ביחס לתכלית הבריאה, איפה אנחנו עומדים, ולהתחיל לפתוח את הכלים שלנו, להתבונן ביכולת להיות עם כלי קבלה והשפעה אינסופיים גדולים, שנוכל להרגיש מלאי עוצמה ובוראים. בסופו של דבר זה נקרא מעשה מרכבה. העניין הזה, היכולת להיות בוראים. זה מדרגה מאוד גבוהה. מעשה מרכבה, שבעצם אנחנו רוכבים על המציאות ויוצרים אותה מתוכנו. אנחנו צריכים לאט לאט לעלות ממקום של אנחנו כל הזמן מרגישים שהמציאות פועלת עלינו ומשפיעה ואנחנו צריכים אותה וזה,
למקום שאנחנו מרגישים שכל המציאות נבראת מתוכנו. ממש מעשה מרכבה. אף פעם לא ידעתי בדיוק למה הכוונה. אני לא יודע אם זה בדיוק, זה ניואנס, כן.